هذا بقات اخي كت كلل تروموت الشباتيم لو لي شنات لو لي زوم دوارين نادابابيو يزمو افيلو التروموت شي دي خورا زي دبر مشني ما زي مشني ما هو تورب גם זה מדויק. אנחנו לא מבינים כלום מה זה בית המקדש. בכלל של בית המקדש לא מבינים. כל וחומר שאנחנו לא מבינים כלום בפרטים. ולכן הפתרון הוא בדברים כאלה תמימות אמונה תמימה כל מה שאפשר לברר ולהעמיק ודאי נברר ונעמיק אבל אחר כך תמימה עקדת יצחק בסידור בעניה היי ענה בן צדיק, תלמידו של אברהם אבינו, קובע מקום בתפילתו. זה מידת התמימות, עקדת יצחק, זה שיא התמימות. תמימות זה לא אומר שאדם הוא נאיבי. תמימות זה שלמות. שאדם יודע שהוא לא יודע את הכל. קוראים לזה בלועזית אי ידיעה מלומדת. דוקטה איגנורנציה. דוקטה חכמה איגנורנציה אי ידיעה. של הפילוסוף ניקולא מיקוזה. אי ידיעה מלומדת. להיות ענב ולהבין שיש דברים שאנחנו לא מבינים זה חוכמה גדולה מאוד אנחנו שוברים את הראש בלימוד תורה, בלימוד הלכה, בלימוד אמונה עד גבול היכולת אבל מעבר לזה אנחנו לא יודעים לכן, כדי שלא תיזום את השינוי הכי קטן שיכול להיות, התורה עמלה וחזרה 12 פעמים, מילה במילה, לדעת שזה תרומת המשכן. זאת ולא אחרת. תשובה בית. קדושת הפרט. כל אחד הוא חשוב. אל תגיד הוא מיותר. כבר אחד נתן. אל תגיד וכו. כנל. אין כנל. כל אחד הוא יקר. כל אחד חייב לומר בשבילי נברא העולם. כל אחד הוא חיוני. גם בהתחלה ספר במדבר. מתוך חיבתם מונה אותם כל שנה, כל שעה. מונה. אם הפרט אינו בטל ואם הוא חסר זה אין לו השלמה אם חסרה אות אחת בספר תורה כל הספר הלך הוא לא קשר
עם עבר חיוני בגוף פגוע, כל הגוף מגמגם. אז אל תזלזל באף אחד. אל תגיד, הוא כבר עשה, הוא כבר עשה. אסור לספור יהודים. אסור לומר פה וחו. כל אחד הוא יקר וחשוב ונפלא. ולכן, תתענג לקרוא עוד פעם ועוד פעם אותו דבר. זאת הנקודה השנייה, קדושת הפרט. יש משטרים פוליטיים בעולם שלמען הכלל רומסים את הפרט. ברוסיה הרגו 25 מיליון וכן הלאה. לא נכון. בשביל הכלל לא רומסים את הפרט. אז מה יהיה עם הכלל? זה לא אחריות שלי. משה רבינו לא רצה לצאת לשליחות בגלל הנבא. בסוף הוא הסכים. אבל לא יעשה. הוא בא ליתרו. לבקש רשות, כי יתרו נתן לו הכנסת אורחים. אז לא אומרים לבן אדם הכנסת אורחים. תודה רבה, שלום, הלכתי. זה יחס. אלא הוא צריך לבקש רשות מיתרו. סליחה, אני יכול ללכת? אמר כן. ואם היה אומר לא, אז לא, אז הוא לא היה הולך. הכרה טובה. אז מה היה קורה עם כלל ישראל? הרבה גואלים יש לקדוש ברוך הוא. והייתה מלחמת אזרחים. בית שאול, בית דוד. בסוף באו בית שאול אל דוד, אמרו, אתה תהיה מלך על כולנו. נו, ברוך השם, סוף סוף, ברוך השם. אבל הוא לא אמר ברוך השם סוף סוף. הוא אמר, מיכל אשתי. שאול לקח ממנו מיכל אשתו, נתן אותה לפלטי בן לאיש, שהיה צדיק גדול, ידע שזה לא תקין, שמה ששאול פוסל את הקידושין הוא לא צודק, שם חרב באמצע המיטה ולא נגע בה כל השנים. שואלים התוספות, ומה עם דין ייחוד? תמיד ישאירו דלת פתוחה. אבל מה הוא יכול לעשות, דוד? עכשיו אתם רוצים אותי למלך על כל ישראל? מיכל אשתי. רגע, ואם לא נביא מיכל אשתך? אז לא. מה, מיכל אשתך היא יותר חשובה מכלל ישראל? לא. אבל אם אני לא מתנהג כמו שצריך עם מיכל אשתי, אז שלא אספר סיפורים שאני דואג לכלל ישראל וכן הלאה. זה לא אמיתי. זה קדושת הפרט. בשבט השני הוא מביא אותו דבר, אל תגיד לו, נו, יאללה קדימה, נו. אין יאללה קדימה, נו. אף על פי שזה אותו דבר, אנחנו אוהבים אותו, מכבדים אותו. הסבר ראשון, קדושת המקדש. הסבר שני, קדושת הפרט. הסבר שלישי, קדושת הכלל. כל אחד הוא שונה, אבל כולם בונים את הכלל. בניין הכלל 12 שבטים. גם אם הם מקריבים אותו קורבן, אבל זה לא אותה מחשבה, לא אותה כוונה.
מיליון יהודים מתפללים אותו 18, כל אחד מחשבה וכוונה אחרת. והכלל מורכב מכולם. מתן תורה ויחן כאיש אחד ולב אחד. יש ערך לכלל, יש ערך לפרט. כמובן, אפשר לומר האם הכלל אוסף של פרטים, או הפרט הוא חלק מן הכלל. הפרט הוא חלק מן הכלל. הגוף הוא לא אוסף של איברים, אלא כל איבר הוא חלק מהגוף. וישב איש תחת גפנו, ואיש תחת תאנתו, כל ימי שלמה. ומה עם גפן? ומה עם רימון? ומה נחיתה וסוערה? אמר רבינו הרב ציודה, תאנה זה פרט. משנה ביקורים, רואה את תאנה שביקרה, לוקח. יכול להיות שכל התאנים מאוד אחורה, כל תאנה היא הולכת במסלולה. פרט. גפן זה כלל. כל הענבים בערך מוכנים באותו הזמן, במיוחד עין ויין, מורידים אותם עם קומביין כולם בתחת. וגם יין שותים ביחד. לשתות לבד, זה לא זה. יחד. אמרו הרופאים הצרפתים, בזכות שהצרפתים שותים המון יין, אף על פי שהם אוכלים זבל, הם ניצלים מהרבה מחלות. זה בזכות שתיית היין. יין, משקה לאומי של הצרפתים. ברחוב, כל 10 מטר, בית מרזח דק, רק כניסה דקה, יין. אמרו הרופאים האמריקאים, stupid French, צרפתים מטופשים, הם לא בריאים בזכות היין, הם בריאים בזכות היחד, שהם שותים יחד את היין. אם היו שותים יחד מים, הייתה אותה תוצאה. היחד מרפא. שמלתך, שמלותיכם לא בלו מעליכם, ורגלך לא בצקע. שמלות, רגל. שמלה כלל, נעל, פרט. בגדים, אדם, משאיל אחד לשני, נעליים לא. כל אחד יש לו רגל כזאת, כזאת, כזאת. צריך נעליים כאלה, יש לו כיף גב, אין, לא יודע, לא יודע. התרת הגונות, על פי בגד לא, אולי ישאיל. על פי נעל, כן, הוא לא ישאיל. שעשה לי כל סורקי, נעל. הכל בלשון רבים, נעל שלי. צהל, חייל. דיסקית, נעל. ומעשה, באישה חרדית, תערוכה בקנדה, נכנסה לשירותים. אמרה לילדה, חכי לי רגע. יצא מהשירותים, הילדה לא נמצאת. לא התבלבלה. הודיעה למשטרה. המשטרה סגרה את כל התערוכה, 300,000 איש, וסרקה אחד-אחד. מצאו את הילדה. הם צבעו לה את הפנים, הם סיממו אותה, הם החליפו לה בגדים, והחזירו אותה נעליים. גנבו את הילדה.
לעשות איתה סרטית אויבה. זה קורה באמריקה. יש אמאות הולכות עם ילד, עם חבל קשור ליד שלה, חבל קשור ליד שלו. יכולים לחטוף ולברוח וללכת אחד. אם כן, כלל הוא פרט, פרט הוא כלל. קדושת הכלל. הכלל מורכב מכל 12 השבטים. וכל אחד הוא חשוב ונותן חלקו. משל למה הדבר דומה? זה כבר בפרשה הקודמת. כל יוצא צבא. החיים במלחמה, וכל אחד הוא חייל. החייל, כל אחד הוא חשוב. אין חייל מיותר בצהל. חייל יכול להיכשל במשימה, הוא מסבך את כולם. כולם צבא אחד, וכל החייל יש לו תפקיד משלו, וכישרון משלו, וכל אחד הוא חשוב. יש שיר של, לא זוכר, להקת צהל. החייל שלי הוא יחיד ומיוחד, לא זוכר את המילים. חיים כשלי. חיים כשלי? חיים כשלי, שהבן שלו הוא הכי מיוחד, צועק בצעדה, אני חושבת שחיים כשלי. חיים כשלי הוא יחיד ומיוחד. חיים כשלי הוא חלק מכולם. חיים כשלי הוא חלק מכולם, הוא יחיד ומיוחד. נו, שיר מפורש של להקת הצהל, להקת הצהל. הרב בן יעקב בשם להקת הצהל, מה? מה? מה שהאימא חושבת זה הכי חשוב על הבן שלה, שהוא יחיד ומיוחד. האימא שלה חושבת. כולם קומתה, כולם כולם, הבן שלי יחיד ומיוחד. להקת צהל, נו. אבל הרב בן יעקב, נו. זה אותה מילה, אבל לא באותו ניגון. טוענים שאשכנזים יכולים לומר נו ב-56 ניגונים בגמטריה נו, וכל אחד זה משמעות אחרת. נו, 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 זה 56 נו. טוב, כל ישראל ערבים זה לזה, כל אדם ישראל, כל מצווה שהוא עושה, הוא מוסיף קדושה לכלל. כל עבירה שהוא עושה, הוא מטמא את הכלל. נפש החיים, שער א'. אז כל אחד מרומם את הכלל על ידי כל מצווה שהוא עושה. וגם כל יחיד שלא ידאג. קשה לי לעבוד את השם, קשה לי להתגבר, אתה לא לבד. כל כלל ישראל מאחוריך. כל נשמת הכלל עוזרת לך. אל תתייאש. כל ישראל יש להם חלק לעולם אדם הבא. חלק. כל אחד לפי שורש נשמתו. וכל החלקים יחד, זה בונה עולם הבא שלם. בלעדו הוא חסר. וגם, כולם עוזרים לו. יש אדם, כל ישראל יש להם חלק רבה, אחד בזכות עצמו, ואחד, אך כתוב חוץ מי חוץ מי, הוא לא יכול להגיע בזכות עצמו. הוא ניסה על כנפי הכלל. אז הוא מגיע לעולם הבא. בזכות אחרים. כמו שיש אדם, הוא לא יכול לעבוד, הוא חולה.
אבל הוא אוכל. אחרים נותנים לו. כמובן, האידאל הוא להיות בעולם הבא בזכות עצמו. אבל גם מי שלא, הכלל עוזר לו. ובסוף הוא כן שם. כי עריבים זה לזה. הרמ"ק אומר, עריבים מעורבים זה בזה. חלק מנשמתי היא אורחת בנשמה שלך. וחלק מנשמתך היא אורחת בנשמה שלי. אלה דברים תמיד אמיתיים, אבל צריך לזכור אותם במיוחד. בעיתות מריבות כמו היום. אם כי... אמרנו, זה לא נקרא מריבה. המציאו הלך למלחמה נגד אדום. היו לו 2,200,000 חיילים. אמר ליואש מלך ישראל, אתה יכול להזכיר לי חיילים? 100,000 חיילים? בסדר. לקח, שילם. אמר לו הנביא, אתה לא עושה ברית איתם. הם עובדי עבוד הזר, אבל כבר שילמתי. כזו הוא ישלים חסכונך. הם נעלבו, 100,000. ועשו כל הזמן פשיטות בשטח יהודה, בשטח יהודה, והרגו אנשים לאלפים, כי נעלבו. בסוף אמציה יצא למלחמה, חוסל לחלוטין. מלחמות היהודים והיהודים. מלא מלא מלחמות. עכשיו, הנה, אתה מטומטם, דבר על עצמך. גם זה אסור מדאורייתא, אבל זה לא מה שהיה פעם. לא בבית ראשון ולא בבית שני. ולא על שנות על החסידים, ולא על שנות על הרבנים, שוכנסו לבית הסוהר. יש ציור התוספות יום טוב, מאחורי סורגים. זה לא מצדיק, אבל הכל בפרופורציה. ולא לומר, הנה, אנחנו על סף אסון וזה, לא להגזים, אבל תמיד ללמוד. ומעשה ברבינו הרב ציודה שדיבר על אהבת ישראל, אמר רב אחד, זה היה שיעור לרבנים, רבנים תלמידי ישיבה, הרב כל הזמן מדבר על אהבת ישראל, סוגריים, הבנו, סוגריים, אנחנו לא סתומים. סוגריים, כבר דיבר על זה. הוא קם ושאג. אני מדבר על זה. אני כל הזמן אדבר על זה. בלי רצון שלעת מצוא יישאר לכם קצת ממה שאני מדבר על אהבת ישראל. המפתח הגדול. מתן תורה. אם הייתה חסרה שפחה אחת, אי אפשר. אבל מה היא, מה היא? היא חלק. אבל אם יערב רב, אל תיתן ציונים, היא חלק. אבל בלי שהיה ערב גרב וערב קטן, מדרגות, לא משנה לענייננו. אם כן, קדושת המקדש, קדושת הפרט, קדושת הכלל. אשרינו שזכינו להיות תלמידים של רבינו הרב ציודה. נראה אם יש עוד שאלות שם. Thank you.
כל חודש ארגון ליבה מארגן תפילה מול תפילת נשות הכותל. הדבר גורם המון בלגן, צעקות, שריקות וכו. נראה שכל הבלגן גורם להן יותר לבוא. לא עדיף להתעלם? הרעש גורם להפרעה לכל שאר המניינים. השאלה הראשונה, האם זה גורם להם יותר לבוא? איני יודע. כמו בכל תחום יש מומחים, יש יועצים, יש יועצי תקשורת, יש יועצי הפגנות. כנראה הם אומרים שזה מועיל. שתיים, הרעש גורם הפרעה לכל שאר המניינים. אבל זה חשוב בשביל כלל ישראל. אז יהיה לו רעש. השרף מסטרליסק, רבי אורי מסטרליסק, אמר לרבו, אני לא מתפלל במניין, רעש, פטפוטים. אמר לו רבו, אתה מתפלל במניין. כן הרב. שוב עזב את המניין, למה? אי אפשר לשמוע קריאת התורה, מפטפטים כל הזמן. אתה מתפלל במניין. כן הרב. אם הרב היה אומר להתפלל עם סוסים, הייתי מתפלל עם סוסים. אז לפעמים יש הפרעות במניין, אז מה? אדם הוא חושב פה שיהיה רב של יישוב וכולם יעמדו בפחד או רעדה בתפילה? לא, אשכנזים זה קטסטרופות, הספרדים התחילו כבר ללמוד מהם, זה לא, אז מה? שיתגבר. אפילו פעם אמר תלמיד לרב סיודה, אני לא יכול ללמוד באולם של הישיבה, יש רעש, אני לומד בחדר. תלמד באולם של הישיבה ותתרגל לרעש. זה לא הישיבה הזאת, פה אין רעש, פה יש רעש בריבוע, אבל היה רק רעש רגיל. אז מתרגלים, מפלל ברעש. השאלה המרכזית היא לא זאת, לא הראשונה ולא השנייה, שצריך להתנהג בכבוד, בדרך ארץ, וכו' וכו'. גם כשעושים הפגנה. אחרת, א', אסור להתנהג בצורה כזאת, ב', אתה מפסיד. כי אומרים לנו, הם פירי אדם וכו'. אפשר לעשות הפגנה, אפשר להתפלל, לא צריך לדחוף, וכן הלאה. הכל דרך כבוד. יבואו אלפים. עשרות אלפים. כן, מה הוא עושה? הרב אמר לפני זה שאנחנו לא מבטלים את הפרד של הכלל. פה, הרענה של מיין מופרע בשביל הכלל. אתה אומר, אתה מקריב את המתפלל היחיד בשביל הכלל. אני לא מקריב. הוא מקריב. הוא מוכן. הוא מוכן לדבר הזה. זה חשוב. אי אפשר שיהיה כותל קדוש וכותל רפורמי. אנחנו מכירים את המגמות של הרפורמים לסדר לעצמם לגיטימציה. כן? אם אותו מתפלל לא רוצה, מעדיף שיהיה שקט ושלא יפלו אותך. אם רוב המתפללים לא רוצים. לא, אין אחד, אחד ממנו פה. בסדר. כלל גדול. הולכים אחרי הרוב. בבחירת שליח ציבור, אומר המשנה ברורה, שאם תרצה הסכמת כולם, שום דבר לא יזוז. לכן התורה אמרה ללכת אחרי הרוב. האם יש דבר כזה, אנשים שמתו מוות קליני, ראו את החיים שאחרי, וחזרו למציאות. הבלים. חלמו, דמיינו, היו להם הזיות. מי שלוקח LSD
יש לו אותם הזיות. מי שיש לו אפילפסיה, אותם הזיות. מי טייס שיש לו תרגול להסתובב מהר, מברטיגו, להסתובב מהר, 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 מהר. יש לו אותם הזיות. זה הזיות. הוא ראה אור. איזה אור? הנוצרי פגש אותו האיש, המוסלמי מוחמד, היהודי אברהם אבינו, אז אפשר לדעת מי שם? ילד, יש לו הזיות יותר קטנות ממבוגר, כי יש דברים שהוא לא מכיר. זה הכל הבנים, הדברים האלה. עיין ספר שלי, נר בישון לילה, פרק על זה שנקרא, שחרתי את השם. שאחר צריך קוראים לזה באופן מדעי. זה שם בספר. After death experience. בעברית, חוויית סף המוות. זה לא חוויית סף. כן, זה בסדר. חוויה. חוויה משהו. זה הכל שטויות. אז יש שרוצים על פי זה לשכנע שיש עולם הבא, ולא זה... יש גמרא מפורשת שאומרת עם הבן של הרב יוסף. ש? עם הבן של הרב יוסף, שאמר עליונים למטה, תחתונים למעלה. נכון, היה לו נס, אז מה? לא בגלל שהיה לו נס, זה אומר שכל אחד יש לו נס. שאלה אחרונה, להיום. האם יש דבר כזה ניסים נגד הטבע מופתים? והאם זה קורה גם בדורנו? שיש ניסים, ודאי שיש ניסים. התורה מלאה ניסים. חת ים סוף, המן, מלא, והבאר. ענני הכבוד, מלא ניסים. האם זה קורה בימינו? כן, גם בדורנו זה קורה. אבל זה לא אומר שכל אחד שמספרים עליו שהוא הסנס, אז הוא הסנס. זה סיפורים. איך אמר רב אברהם שפירא? מי שמאמין לכל סיפורי המופתים של רבנים הוא פתי. ומי שלא מאמין הוא אפיקורוס. כלומר, הוא מאמין שזה קרה. פתי. אבל אם הוא לא מאמין שזה יכול לקרות, אפיקורוס. זה יכול לקרוא. אבל אין עניין של אין דבר חדש תחת השם, כי דברים לא הגיוניים לא יכולים לקרות. נכון, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כפוף לחוקי היגיון. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. כן, אבל מצד בני אדם. מה? מצד שבן אדם, שאומרים לך, בן אדם עשה ככה וככה. אז למה להאמין? האדם לא יכול. לא, אני לא אמרתי להאמין. אם אתה לא מאמין שזה יכול להיות, כי הקדוש ברוך הוא יבוא בעזרתו. ו... למה שמניח שהרב הזה... הקדוש ברוך הוא יכול לעשות ניסים. למה להניח שהרב הזה כן יכול? לא, אנחנו לא יודעים. אם הרב הזה כן לא. באופן כללי זה קיים. הוא מעשה, אני הקשבתי את ההספדים על הרב מרדכי אליהו. כל ההספדים. זה נקרא בגמרא שלא עשו כדין שאול המלך, התעצלו בספדו, לא דיברו על החוכמה שלו, על הקדושה שלו, על המידות הטובות שלו, על היראת שמיים שלו, על המסירות שלו, דיברו, הוא עשה פה מופת, שם מופת, שם מופת, פה מופת, זה גדלותו. אמר הרב, הוציאו איזה ספר על מופתים, אמר הרב יוסף זיני מקהילת קודש אשדוד, סוף סוף יש לנו הארי פוטר משלנו. אבל ודאי, עד שאתם מחפשים מופתים רחוק, לפני שבוע שבועיים עשיתי מופת, מופת יותר גדול מכל המופתים. מופת רגיל זה רב שגוזר משהו
והקדוש ברוך הוא מקיים. ואני גזרתי בטעות, וזה התקיים. ומעשה שהיה, כך היה. אחד אמר לי שהוא תלמיד ישיבה והוא לא מקבל תחייה. האם אני מכיר מישהו שיכול לעזור לו לקבל תחייה? אמרתי, הרב דרוקמן, אני כל כך אוהב את הרב דרוקמן ששכחתי שהוא מת. אמרתי, דבר עם הרב דרוקמן, לפני כמה ימים הוא בא לפה, הוא אומר, הלכתי לקברו של הרב דרוקמן וקיבלתי תחייה. זה מופת, זה אי אפשר להאמין למופת כזה. כי אמרתי לו, ככה וזה, ככה וזה, זה מה שכתוב, לא אחר מי אמר, על המופתים שמסברים על רבנים, על זה נאמר, מופתים בארץ מצרים, זה מתאים למצרים, כן. אבל בספר של הרב מרדכי אליהו אמרו רבנים גדולים. ומה הוא? אמרו שם רבנים גדולים, כאילו סיפורים שם. יכול להיות שכן, יכול להיות שזה אמיתי, יכול להיות שזה שמועות. מספרים שמועות. סיפרו לאשתי לפני שהתחתנה איתי, הוא טייס. אמרתי לה, אני לא טייס. אנשים אמרו, מי אמר לך לטייס? הוא אמרתי, אני לא טייס. לא רק שאתה טייס, אתה גם ענב. זה לא, אי אפשר לשכנע. ופעם סיפרו, בקשת, אישה הייתה צריכה ללדת בשבת, בהליקופטר, לקחת אותה מהר, והייתה לו תקלה. בדיוק עברתי שם, הוצאתי מברג, עשיתי אי, והוא טס. אמרתי, זה שטויות, אני לא מכונאי הליקופטרים ואני גם לא הולך שבת עם אברג. אתה ענב. טוב, אין מה לעשות. סיפורים מספרים, וזה טלפון שבור, עובר מאחד לשני. אתה לא יכול לדעת. צריך להיות ביקורתי. לא לקבל שום דבר בלי הוכחות. יש גם סיפורים הפוכים. אומר לי רופא, תראה, האדם הזה היה חולה. אמר לו הרב אליהו לא ללכת לבית חולים. הוא לא הלך לבית חולים והוא מת. אתה מוכן לדבר איתו על זה? אני אבדוק. לא היה ולא נברא. הוא לא אמר כלום וזה לא היה. אז יש גם, כמו שיש סיפורי אותות ומופתים ככה, יש סיפורים הפוכים. הרמב״ם סיפרו עליו שהוא כופר, אפיקורוס. אפילו יש אומרים, סיפרו עליו שהוא התאסלם. וירמיהו הנביא סיפרו עליו שהוא בא על זונה. ומשה רבינו סיפרו עליו שהוא בא על 60 ריבו אשת איש בלבד. לעומתו ירמיהו, יהיה קטן אחת. מדרגות, מדרגות. אז יש גם בכיוון השני, שמספרים לא אותות ומופתים, אלא שקרים, וזה עובר מאחד לשני. מסקנה, לא להאמין שום דבר בלי לבדוק. וגם אנחנו לא צריכים, הרב סיודה סיפר לרב חרלאפ, זה כתוב גם באגרות סמך צבי וגם בחוברת אגרות לרב חרלאפ שחרתי את השם. הרב קוק הוציא דיבוק, מתאר בדיוק איך הוציא דיבוק, זה התיאורים המדויקים של אריזל וכולו. ובסוף הוא אומר, לא בזה תפארתנו. הוא מזכיר את זה דרך אגב, לא עשה מזה פרסום הנס. אף אחד לא ידע, לא ינפר, הוא כתב לו אגב וזה, בסוף איזה מכתב. לא בזה תפארתם, אז הוא הוציא דיבוק, נו, אז למה? אלא מה? תורה, קדושה, מידות טובות,
זה חשוב. טוב, עד כאן בעזרת השם.